לחיים, לחיים. בעצם אני מקיים היום שליחות שקיבלתי לפני כמה וכמה שנים מהרב מאיר מנדל פוטפס, המשפיע שלנו. זה היה כנס השלוחים תופשין נון דלת פה בארצנו הקדושה. זה היה בסביבות חופוב. הרב ולשנסקי השתתף גם כן יחד איתי. זה היה בקריית מלאכי, באולמי רמה. אני באתי קצת באיחור. כשנכנסתי לאולם, ישבתי על יד רב מנדל, שהוא גם כן הגיע, אבל מי שיודע, רב מנדל סבל מהרגליים, אז היה קשה לו ללכת, אז הוא ישב בסוף האולם גם כן. ישבתי איתו ביחד. וזה היה אחרי ג' תמוז, חודש וחצי אחרי ג' תמוז. הדיבורים היו כל מיני סגנונים, כמו שאנחנו זוכרים וכמו שאנחנו רואים עד היום הזה. כל מיני סגנונים. ובאמצע כל ההתכנסות הזאת, רב מנדל פונה אליי, ואומר לי, מנדל, שטל צריך אבק ורד וסמדרף. תקום ותדבר מה שצריכים לדבר. אני אגיד לכם את האמת, אני לא הבנתי מה הוא רוצה שאני אדבר. אבל הוא אמר לי את זה בכזה פשטוס, שאני הבנתי שאני צריך להבין. אז התביישתי. אז אמרתי לו, עוד מעט. וקיוויתי שאולי במשך הזמן הוא יגיד לי מה הוא מתכוון. עובר עוד חצי שעה, נו מנדל שטל צריך אבק, תעמוד ותדע מה שצריכים לדבר. אמרתי לי עוד מעט. וככה במשך היום שלם דחיתי אותו עוד מעט, עד שבסוף נגמר הכנס. אנחנו קמים, הולכים לצאת מהאולם, הוא פונה אליי ואומר לי, מה זה עוד מעט? נגמר הכנס. אז אמרתי לו, רב מנדל, אולי אתה תסביר לי מה רציתי שאני אדבר? אז הוא אמר לי, תשמע, אתה לא שמעת לבד. אלו מדברים כך, ואלו מדברים כך, אלו מדברים בלעד כזו, אלו מדברים בלעד כזו. אבל הוא אומר לה, והעיקר חסר. מה שהאדמו"ר הזקן כותב באיגרת הקודש, אני חושב שזה סימן חוב בייז או חוב גימל, שאסור אפילו לחשוב מחשוב רע על חברך. לא רק לדבר עליו, אבל אפילו מחשוב רע על חברך. זה העיקר. ולדחות את זה כמו מחשב עבודה זרה ממש. הסתכלתי שהוא אמר לי את זה. והאמת הוא בהתחלה, אני הבנתי אם זה מה שהוא אומר. מנדל אמר לי את זה. אמרתי לו, אתה יודע מה רב מנדל? אני חייב לך חוב. יבוא ימים שאני אגיד מה שביקשתי ממני. יבוא ימים. והיה לי פה ושם הזדמנויות, ואני מוצא לנכון גם בהזדמנות הזאת. זה לא סוד באיזה מצב אנחנו נמצאים כעדס חסידי חב"ד. עכשיו אני לא מדבר, יש את העוף הזה, עוף אחד שהוא עוף טמא שקוראים לזה חסידה. חסידה, שם מאוד מעניין לעוף. אומרים למה זה נקרא חסידה? שהוא עושה חסד עם חברותיה. שואלים המפורשים, אז למה זה עוף טמא? זה היה צריך להיות עוף כשר, זה עושה חסד. אז מה אומרים? ספוי לשבורת אומרים. שעושה חסד עם חברותיה. רק עם חברותיה. איתו הוא מוכן לעשות חסד. לתחד, אני מוכן לתחד רק עם מי שמסכים איתי. שיש לו אותו דעה כמוני. אבל אם יש לו דעה אחרת, עם חברותיה בלבד. זה לא האחדוס, זה לא נקרא אחדוס. זה בבחינת יוחד ולא אחד. אחד זה פירוש שיש דלת רוחס, זין רקיעים, הגנצה, יש אגוון שלם, ובכל זאת משתדלים לתחד.
הרב רש"ב כותב, חילוקי דייס זה דבר לגיטימי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כשם שאין פרצופיהן שוות, אין דעותיהן שוות. אבל הרב רש"ב אמר שאנחנו צריכים להיזהר שזה לא ייכנס לפירוד לבבות, לא בתוך הלב. וזה ברור שיש דברים שמביאים לזה. זה ברור כשאנחנו מדברים דיבורים קשים אחד על השני. זה ברור כשאנחנו כותבים דברים קשים אחד על השני. הדברים האלו גורמים ללב של אש של פירוד ולבבות שיכול להיות. בפרט דברים שבכתב, כתוב חכמים הזהרו בדבריכם. הלחץ כמה וכמה שלפעמים כשאני יושב אני רואה דברים שיוצאים בכתב, ואני אומר את זה לכל המכנס ולכל הצדדים, שיש דברים חריפים שיוצאים, שאחר כך כדי לשבת ביחד זה מאוד מאוד קשה, ואחר כך גם כן להגיד לחיים ביחד, להרגיש ביחד. אני סיפרתי את זה בשבת, שראיתי מכתב מהרבי, היה זוג שכתבו לרבי אחרי 4 חודשים שהם התחתנו, שהם החליטו להתגרש. על סמך מה? הם אמרו לרבי שהם התחילו לדבר כשיהיה להם ילדים, אז איפה ישלחו את הילדים להתחנך? אז היה להם כזה פער, איפה שישלחו את הילדים להתחנך, אז הם החליטו למה צריכים לחכות אז ולהתגרש, בואו נתגרש עכשיו. אמר להם הרבי בחזרה, הרי המזבח מוריד דמעות על אדם שמתגרש, זה עניין כללי שנוגע לכלל ישראל, ואז הרבי כותב להם ככה, העניין הזה שילדים, זה סיפור שיהיה לכם בעוד 4-5 שנים, עד שזה יהיה עומד על הפרק. יש כל כך הרבה דברים שמאחדים ביניכם. במקום לשים את הדגש שמפרידים ביניכם, בדברים האלו, שים את הדגש על הדברים שמאחדים ביניכם. וסביר להניח, כותב הרבי, שבמשך השנים יהיה קירוב הדס וקירוב לבבות, על ידי זה שמדגישים את הדברים שמאחדים, ואז תוכלו גם כן להתגבר על הנושא הזה, על חילוקי דעות שיש ביניכם, גם על החינוך של ילדים, כשזה יהיה אקטואלי ומציאותי. הדברים האלו, אני חייב להגיד לכם, הם נוגעים בנפש. אנחנו בזמן האחרון, אנחנו רואים דברים שקורים אצלנו. ויש אנשים שאומרים, אל תהיה השופט להחליט מה גורם לדברים כאלה. אבל אני חייב להגיד, אנשים מכירים אותי קצת, אני מאוד מאוד צמוד לאגרות של הרבי. כי הרבי לבד, באגרות קודש חלק י"ב במבוי, שם זה כתוב שהסיבה למה שהרבי התיר לפרסם את כל האגרות מהארכיון, זה היה בזמן שהרבי הפסיק את היחידות הפרטיות, כדי שאנחנו יכולים לדעת את דעתו של הרבי בכל נושא ובכל תחום בחיים. ועוד כתוב שמה שבהמשך לסילך הרב שהרבי יצא, שהרבונים ומשפיעים ידעו מה להגיד למושפעים שלהם, לכן הרבי גילה את אוצר של אגרות קודש. יש מכתב מהרבי בחלק ט"ז בהתחלת השנה, ווב תשרי תש"ח. היה סיפור בכפר חב"ד בקיץ של תש"ז, שהיה איזשהו ריב ומישהו הרים ידיים על השני. הרבי כתב מכתב. אז יש את המכתב שמודפס באגרות, אבל מי שיודע יודע, לא כל המכתבים שיש בארכיון של הרבי מודפס. הרבי נתן את זה בשיקול דעת, צריכים להוציא את הדברים, לא כל מכתב אפשר לפרסם, וגם אפילו המכתבים שפרסמו, יש השמוטס. במכתב הזה יש גם כן השמוטס, במכתב שאני עומד לקרוא. אבל אתם יודעים, תמימים, הם יודעים לחפור. והתמימים הצליחו להוציא השמוטס מהרבה מהמכתבים. והבן שלי בהשגחה פרוטיס הביא לי בכסלב את השמוטס על 19 חלקים הראשונים של איגרס קודש. ועל המכתב הזה הוא הביא לי את השמוטה גם כן. ואני חייב להקריא לכם את מה שהרבי כתב. כותב הרבי ככה, וזה מהשמוטס. המכתב באגרות קודש מתחיל לבד כפר חב"ד בארצנו הקדושה,
בקשר עם המאורה הבלתי טהור של הרמת יד וכולו. ואז יש 3 נקודות. כותב הרבי בשמותס. והגיתני ידיעה, אשר איזה ימים לפני זה, היה גם כן מאורה דומה, או דומה ממש. ולפלא, שכל הידיעות האלו מתקבלות מן הצד. ואף שהן נוגעות בעצם מהות הכפר וענייניו, כי הרי השם חב"ד אינו מילה בעלמא, כי אם שם שמזכה ומחייב. ועל הישונות עתה הדבר, על זה שזה קרה עוד פעם, ובפרט לאחרי מה שקרה לפני כשנתיים, מוכרחני לכתוב. זה בשמותס. ואז הרבי כותב, דת לנבון נקל, אשר במשך כל שנות קיום הכפר, שמרו והגינו עליו באופן של המיילה מדרך הטבע. תודה לקהל. שבוודאי זהו בתוררות רחמים רבים שרבותינו ניסיינו. ובייחוד כבוד קדושת מורי וחומי האדמו"ר המייסד של הכפר ומנהלו. עד שמיום הוסד הכפר בשנת תש"ח הנה, תודה לקהל, לא נפקד מכל תושבי הכפר איש. אף אחד לא נפטר. ומובן הנס גלוי שבזה. כיוון שהתעוררות רחמים שלמעלה צריך להתאים לכלי מתאים, וכלי מחזיק ברכתו של הקדוש ברוך הוא, הרי הוא השלום, ובפרט כשמדובר הוא בתעוררות רחמים רבים של נשיאי חב"ד, אשר מסרו נפשם על העניין דאהבת ישראל. וכמו שכתבתי את זה איזה פעמים, פשוט שעל כל תושבי הכפר להיזהר ביותר וביותר בעניין השלום וקירוב הלבבות. ואז הרבי מוסיף ואומר, פשוט שזה באשמותס, שאין ברצוני להאשים את מישהו בפרט, ובפרט האשמה כבדה כל כך, אבל מאשים אני את הפעולות בהרמת יד, שהיא ורק היא נתנה האפשריות להדר תקף לזה תושב מהכפר. היא ורק היא נתן את האפשרות למישהו שנפטר תקף לזה מתושב הכפר. אף ש9 שנים לא הייתה כזאת. ופועלו נשיאנו עד זמנה ג' כמבואר בגרס התשובה פרק ג'. היא ורק היא, כותב הרבי. שזה מוסיף עוד הדגשה יתרה. עד כמה מופרך ומבהיל המאורע, ואיך שמוכרח לנקוט באמצעים הכי מוחלטים לשלוט אפשרויות של מאורע חס ושלום כזה בעתיד. כי כנ"ל זהו נוגע לא רק לאנשים פרטיים, אלא לכלולוס העניין דכפר, והוא על דרך המסופר בחז"ל, שהיפך אמירת האמת פרצה בענייני עיר קושטא, הנה בכפר רבותינו נשיאנו, זהו עניין של ואהבת לרעך כמוך. באיזה אמצעים לנקוט בזה ולשלוט אפשרויות המאורע של המאורע, עליהם לדון על אתר. אבל שצריכים להיות אמצעים אלו מוחלטים ותקפים דבר הכרחי. כיוון שקבלה טובה על הבא קשורה עם חרטה גמורה על העבר, מההכרח אשר אלו האשמים בשני המאורות האחרונים יקבלו עצמם כנס מיוחד, כפי שיושת עליהם על ידי ועד הרוחני בהשתתפות המורד העשר. וכשהתבוננו באמיתיות העניין, אשר כנס זה מועיל בהקלה וכפרת העניין המבהיל, ושזה נוגע חס ושלום בכל תושבי הכפר, בטחוני שלא רק מלאו את הכנס במילוי, אלא שיעשו זאת בזריזות וברצון. אני חושב שהמכתב הזה מדבר בעד עצמו, ואני חייב להוסיף אולי פרט. הרמת ידיים זה הרמת ידיים, בלי להיכנס כמו שהרבי מדבר מי אשם, בגלל שתמיד קיצוניות גוררת קיצוניות מכל הכיוונים. אבל יש גם כן הרמת ידיים כשאנחנו אלימות מילולית, דיבורים חריפים, שמות גנאי וכו' וכו'. אני אמרתי, אני לא עכשיו
מי שהכובע מתאים לו, יתאים את הכובע. לדעתי, אנחנו כולנו יכולים, בכל אחד ואחד מהצדדים יש בעיה כזו של אלימות מילולית ודברים כאלו. אני חייב לציין את זה. אני לא הולך עכשיו לתת תעודות לאף אחד, אבל אני חושב, חבר'ה, אני חושב שאנחנו צריכים לדעת, שולם בין אנש זה לא רק למי שמסכים איתי. הרבי מביא מכתב באגרות קודש חלק י"א, עמוד קנ"א. אומר הרבי, דיברתי עמו איזה פעמים בעל פה, וגם כתבתי במכתביי, אשר מוכרח שיהיה שולם בין אנש, וכפתגם כבוד קדושת האדמו"ר צמח צדק, א' בייז ג' ד', אחדות ברכה, גאווה דלות. והפירוש הם בעניונים גשמיים, ולחס כמה וכמה ברוחניס. ומובן גם כן, תשמע מה שהרבי כותב, ומובן גם כן, שאם לא היה כל סיבה להיפך השולם, הרי אין צורך לזרז אודותו ולהזהיר עליו בכמה אופנים. ועל כוכך צורך לומר, על כן צורך לומר, שאפילו אם השכל מוכיח שצורך להיות היפך השולם, ולא עוד אלא אפילו השכל האמיתי, ושכל בנפש אלוקית אומר כן. אתם שומעים? השכל מוכיח שצריך להיות היפך השולם. השכל האמיתי, השכל של הנפש אלוקית, הנה בכל זאת השתדלו בעניין השולם. ולכן באו הזרות הרבות והבטחות הנפלאות בעניין השלום. מי שרוצה לראות את המכתב במילואו, בחלק י"א עמוד קנ"א, זה מכתב שאני מפעם לפעם קורא לעצמי גם כן, ללמד לעצמי את העניינים. מה שאני רוצה להגיד, שומעים על השכל של הנפש אלוקיס, מי שזוכר בנויח תשנ"ב בהתוועדות, שרו את הניגון חיו ליד עינינו. והרבי, אחרי שגמרו את הניגון, הרבי אמר, האמת, הייתי צריך עכשיו לקום ולצאת. כך הרבי אמר. אבל הרבי אמר, יש לי שתי סיבות למה שאני לא קם. טעם אחד אמר הרבי, בגלל שזה בין כך לא יעזור. טעם שני הרבי אמר, אם אני אקום ואני יצא איתי עוד אנשים, וזה יפגע באחדות בין החסידים. ואני לא רוצה לפגוע באחדות בין החסידים. הרבי עצמו אומר שאני בעצם הייתי צריך לקום ולצאת. אבל אני לא יוצא כי אני לא רוצה לפגוע באחדות בין החסידים. ואני חושב שזה מסר בשביל כולנו. אנחנו לא עושים רק עם חברוסיה. אנחנו חייבים לעבוד על זה. להדגיש את הדברים שמאחדים בינינו ולא מה שמפרידים בינינו. ואלו שיש להם את הכוח ההשפעה צריכים לנצל את זה, לדבר עם אלו שכן גוררים אותנו לכל מיני מעשים קיצוניים. שלא יהיה את האש של מחלוקת בינינו, שיהיה את השלום בינינו. אמרתי שמצאתי וורט נפלא מהבעל הטורים. הבעל הטורים כותב על הפסוק, הנני נויסן לוי בריסי שולם. אומר הבעל הטורים ששולם זה בגמטיה, זהו משיח. הסתכלת על זה, המוד גמטיה, גמטיה מוזרה. זהו זין ה' ו' משיח. מה זה זהו קשור עם גמטיה, שאתה מכניס אותו לגמטיה? אבל אחרי שאני רואה את המצב הנוכחי אצלנו, אני התחלתי להבין את הגמטיה הזה. מחפשים את משיח, כולם רוצים שהרבי יתגלה, כפשוט ויגאל את עם ישראל, אבל כולם חושבים איך ומה ומי. אומר בעל הטורים, אתה רוצה משיח? שולם זהו משיח. לא יעזור. א' בייס ג' ד', אחדוס ברוכה, גיא ודלס. וזה מחייב אותנו שאנחנו צריכים לעבוד על קירב לבבות, לעבוד על הדברים שמאחדים בינינו, ולהיזהר כמה שרק אפשר. הרבי כתב, מה זה נקרא היסקשרוס אצלי? ללמוד התורה, תוירוסי, קיים אירויסוב, ולסווי דמנש. אבל לסווי דמנש זה לא רק מי שיגיד לי אומן, אלא זה עם כולם ביחד. זה קשה? מי אמר שזה לא קשה? בשביל זה יש הזהורס רבס. אנחנו צריכים לדעת שזה נגיע בנפש אצלנו. אנחנו רואים עד כמה שזה נגיע בנפש.
העולם מסתכל עלינו. איך שאנחנו יכולים לפעול בדברים שמאחדים בינינו, זה צריך להיות עיקר הדגש. וכמו שהרבי אמר בתופשין י"א בהתוודות, כי בשמחה תצאו ובשלום תבואו. כשיהיה את השלום, אז נוכל לצאת מהגלות. וכשחסידים יהיה מאוחדים, אז אנחנו נצליח להביא להסגלוס תקף ומיד ממש. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.